אז השם שלי צביקה, ואני לא הרבה זמן בשדרות, 44 שנה, ואני לא בן אדם שמבקש עזרה או רוצה עזרה, אבל הייתי צריך עזרה. אני טיפוס שלא מראה בכלל שיש בעיות. תמיד אני משרה שלווה ושליטה. ובעקבות הקסאמים נוצר לי לחץ גבוה בחזה. לא חשבתי יותר מדי. הראש שלי לא היה פנוי בכלל לעשות דברים. אפילו הנאות פשוטות, אפילו לצאת לגינה וליהנות קצת מהגינה, או ליהנות ממשהו הכי פשוט. במקביל, גלי הגיעה אליי הביתה. היא פשוט באה בהתנדבות ורצתה לעזור ואמרה שיש לה את הכלים, ובעזרת שיטות מאוד פשוטות, ממש זה עזר לי. והיא אמרה לי, בוא נגיד, תשב בנוח, ולאט לאט הרגשתי איך שאני ממש משתחרר, אבל זה לא היה מיידי. עכשיו, במקביל עם השיחות, עשינו כל מיני שיחות עם המשפחה, עם הילדים, עם האישה, וזה עזר לכולם. והכל התחיל לעבוד יותר טוב. פשוט הכל זרם יותר טוב. גם המחשבה, גם ההסתכלות על החיים, בכלל. את השיטות שלך, ומאוד פשוטות, אני מעביר אותם גם בעבודה וגם אצל חברים, וזה עובד. כל פעם שיש צבע אדום ומישהו נמצא קרוב, אז אני אומר להם, רגע, תעצרו, תתחילו לחשוב, תתחילו להרגע. אפילו הלב, את מגיעה לדרגה שהלב, את מחזירה אותו לאותו דפיקות לב, פחות או יותר רגילות. זה פשוט עוזר לכולם. אין בזה משהו קשה או השקעה כספית, או פשוט לחשוב ולעשות. פשוט לנסות את זה, כמו יוגה, כמו אנשים הולכים להודו להירגע. אפשר לעשות את זה על המקום ובכלום. זה טיפים לחיים טובים, שאני מאמין שכל אחד, אם ינסה, לא יצחק, פשוט ינסה. זה יעזור לו. אנשים פשוטים שמרימים את הכפפה ומנסים את זה, זה עושה להם טוב. זה נותן לך נקודת מחשבה על החיים בכלל, זה ממש איכות חיים.